שנה טובה ומתוקה. כתבה ריקי זקן. פרח קט נפתח בלט, פרח שט נח לו נח. על אגם תחלת בין עצי היער ליצירה קטנה מתחילה עוד שנה. ובת אל שם יושבת בין פרח לציפור, תפילתה היא שולחת אל האור. שיפרח הקטן לצד הגדול, שיבין הגוזל את הכוח שלו. שאבא ואימא חזקים בשבילו, שיעוף, שיחזור, שיחיה לו בדרור. בין ירוק ובין תחלת שרה בת אל לגלים מזמזמת על שנה מתחדשת. ליד סירה קטנה מתחילה עוד שנה, ומה נאחל לבת אל הקטנה? מי ייתן והסתלקו מבקשי הרעה, ותתחדש שנה טובה ומתוקה כדבש.